עוברים עכשיו למה שקורה בבחריין. הבוקר הוועידה הכלכלית נפתחת שם בהשתתפות של יותר מ-30 מדינות, בעיקר מדינות ערב, אבל גם מדינות מאירופה ואפילו מהמזרח, ישראל, ולהבדיל הרשות הפלסטינית לא נוטלות שם חלק רשמי, אבל כן משלחות של אנשי עסקים ועיתונאים. יוני בן מנחם, בוקר טוב. בוקר אור לכם. מזרחן וחוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, האם תצא בשורה מבחריין? תראה, יש פה צריך להסתכל בטווח הקצר ובטווח הארוך. בטווח הקצר אין ספק זה שכינוס הוועידה, עצם כינוס הוועידה בבחריין, זה הצלחה של ממשל טראמפ שהצליח לכופף את מדינות ערב ולהביא אותן לוועידה למרות החרם מקיר לקיר של הפלסטינים, החל מהרשות הפלסטינית ברשות אבו מאזן ועד לחמאס ושאר הפלגים של אש"ף, אבל הממשל לפי לחץ מסיבי, והנה אפילו הבוקר מרוקו שהיו בהפגנות ענק בימים האחרונים בעקבות ההתנגדות ברחוב הערבי לוועידת בחריין, מרוקו הודיעה שהיא שולחת נציג זוטר ממשרד הכלכלה והאוצר שהשתתף בוועידה הזאת. אז זאת הצלחה בזמן, בטווח הקצר. בפרק הזמן הארוך יותר, בלונג רן, כפי שאומרים, אני חושש מאוד שאין בשורות טובות, ובסופו של דבר כל העסקה הזאת, עסקת המאה, תוכנית השלום האמריקנית לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, תיכשל מסיבה אחת פשוטה, היא לא עונה על הדרישות המינימליות של הפלסטינים, הקווים האדומים שלהם, שזה מדינה פלסטינית עצמאית בקווי 67 שבירתה היא מזרח ירושלים, ולכן אין מה לצפות הרבה להצלחה של כל התהליך הזה שנקרא עסקת המאה. אוקיי, שאלה ששאלנו אותה אתמול, אולי אתה תדע לומר את התשובה, האם, אז מדובר על מענק של 50 מיליארד דולר, מחציתו לעזה ולרמאללה, מחציתו ללבנון, סוריה, לבנון, מצרים וירדן. במידה והפלסטינים לא מעוניינים להשתתף ולא יוצא מזה שום דבר, הכסף עובר הלאה, לפחות לירדנים, למצרים? מה פתאום? זה, קודם כל, מרבית הכסף, התכנון הוא שמרבית הכסף יבוא ממדינות המפרץ העשירות ובראשן סעודיה. אז הסעודים לא מפזרים סתם כספים. אם לא תהיה פה כתובת ברורה, הרי למה נועד הכסף חוץ מהפלסטינים? נועד לירדן ולבנון, שהן מדינות שמערכות מיליונים של פליטים פלסטינים ומחנות פליטים. זה נועד בין היתר לספק להם תעסוקה וליישב אותם בירדן ובלבנון. אז אם הפלסטינים וגם ירדן ולבנון מתנגדות לעסקה הזאת, אז נראה לך שמדינות המפרט ובראשן סעודיה ייתנו כסף לדבר שהמדינות האלה והפלסטינים מתנגדות? זה לא יהיה. אז אתה אומר, לכן, הכל דיבורים. הכל דיבורים, איך אומרים, הרבה חול ואין מה לאכול, לא יצא מזה שום דבר בטווח הרחוק. אני אומר שוב, כרגע בטווח הקצר זה נראה כהצלחה, כי הממשל, למרות החרם הפלסטיני ומסע הסתה אינטנסיבי שהם עשו מול מנהיגי ערב ומול הרחוב הערבי ומול הרחוב הפלסטיני, למרות זאת הממשל הצליח להביא מדינות זרות, מדינות תורמות, נציגים של האיחוד האירופי, נציגים של מדינות ערב, זה בפירוש כישלון של הפלסטינים, אבל זה בטווח הקצר. בטווח הארוך אי אפשר לכפות פתרון על פלסטינים, במיוחד על הרשות הפלסטינית, שהיא מוגדרת כחצי מדינה, פחות או יותר, איזושהי ישות מדינית, אי אפשר לאלץ אותם להסכים לפתרון שהם לא מעוניינים בו, והם יכולים להכשיל אותו בכל רגע נתון. לכן, אם אין שניים לטנגו, אז אי אפשר לבצע את הריקוד הזה. דיבורים כמו חול ואין מה לאכול, בעיקר ברשות הפלסטינית, שם אנשים ימשיכו לרעוב ולא לחזק את הכלכלה בגלל ההתעקשות המיותרת הזו. המצב הרבה יותר גרוע, אתה צודק, המצב הרבה יותר גרוע הוא ברצועת עזה. אל תשכח את זה, כי חלק גדול מהכסף הזה גם היה אמור לשקם את המצב ההומניטרי ברצועת עזה, אבל החמאס מתנגד לא פחות מהרשות הפלסטינית, יש פה איזשהו קונסנזוס פלסטיני, רשות פלסטינית, חמאס והארגונים האחרים באש"ף, כולם מתנגדים, אז כסף
לא יגיע לרצועת עזה. בשטחי יהודה ושומרון המצב הרבה יותר טוב מאשר ברצועת עזה. אז לכן בראש ובראשונה מי שיפסיד פה זה תושבי רצועת עזה. נסתפק בדברים הללו. יוני בן מנחם, אזרחן וחוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. כאמור, כנראה שגם מוועידת בחריין לא תצא בשורה לאזור שלנו שימשיך להיות נפיץ. תודה. תודה לך.